I have a dream but one day, ask not what your country can do for you, and we and shall overcome. Yes, we can repair this world. The other passengers gave up their seats, but I refused to do a so. New world order. America, first. we will make America great again. God. שלום, אני אפרת שפירה רוזנברג ואתן מאזינות ומאזינים למפלגת המחשבות. ההסכת שבו דוקטור מיכה גודמן ואני בדרך כלל מדברים על הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה הישראלית. בעונה הזאת אנחנו מדברים על הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה האמריקאית. את המשפט הזה, או וריאציות שלו, אני אומרת בפתיחה של כל אחד מ-111 הפרקים שעלו עד היום במפלגת המחשבות, ולא בכדי, כי אנחנו באמת נמנעים, לפעמים עד כדי הכעסת חלק מהמאזינים שלנו, מעיסוק בשאלות הפרסונליות, ומתעקשים להתמקד ברעיונות. ככה זה מיום עלייתו של ההסכת הזה לאוויר, וכך אנחנו מקפידים לעשות גם במהלך העונה הנוכחית על אמריקה. אבל עכשיו, כשמערכת הבחירות בארצות הברית נכנסת לישורת האחרונה שלה, נראה שאין מנוס מעיסוק בשאלה הפרסונלית, פשוט כי זאת השיטה שלהם. בניגוד למצב בישראל, שם יש שני אנשים שמתמודדים ראש בראש, ובסוף היום צריך לשים את השם של אחד או אחת מהם בקלפי. אז לכבוד הבחירות הממשמשות ובאות, ומכיוון שכבר הבנו שמה שקורה בארצות הברית עשוי מאוד להשפיע על החיים שלנו פה, הגיע הזמן לעצור ולשאול: דונלד טראמפ או קמאלה האריס? מי מהם טוב יותר לישראל? חושבים שאתם יודעים את התשובה? מתברר שהיא קצת יותר מורכבת ממה שחשבנו. שלום, מיכה. שלום, אפרת. אז אנחנו כאן בפרק ספיישל שמטרתו אה, לדון בשאלה שהיא מאוד מאוד... אה, חשובה לנו, כישראלים, וזה מי טוב לישראל. כן. כאילו... טראמפ או, או האריסט. כן, מה... למה אנחנו צריכים לקוות? לאיזה תוצאה אנחנו כישראלים צריכים לקוות? לפני שניכנס לשאלה מי טוב לישראל, כי כבר אני עושה איזה ספוילר קטן, מתברר שהשאלה הזאת לא כל כך פשוטה כמו שהיא אולי נדמת לחלק מהאנשים. יש איזה שלב מקדמי שצריך לעסוק בו, וזה לא השאלה מי טוב לישראל, אלא השאלה מה טוב לישראל. ופה יש תשובה מאוד מאוד ברורה. נכון. יש את השאלה מי ינצח, טראמפ או האריס, ויש עוד שאלה, האם הדמוקרטיה עצמה תנצח? כי מעבר לשאלה אם טראמפ יובס, או קבלה האריס תובס, יש אפשרות שהדמוקרטיה עצמה הולכת להפסיד, שהדמוקרטיה תובס. זה סנאריו אמיתי, זה סנאריו ממשי, זה הפעם הראשונה שיש בחירות כשהכיתוב בארצות הברית עברה את נקודת הרתיחה. יש כאן שאלה האם בחירות יכולות להתקיים, ושתי הצדדים יקבלו את תוצאות הבחירות, ויהיה העברה תקינה ולא אלימה של השלטון ב-20 לינואר, בתנאים שבהם הכיתוב עבר את נקודת הרתיחה. עכשיו למה אני מתכוון כשאני אומר הכיתוב הפוליטי עבר את נקודת הרתיחה? שנוצר גירעון כל כך גדול של אמון, יש משבר אמון כל כך גדול, שהוא מייצר תנאים שעשויים להוביל ללא קאמלה מנצחת, לא טראמפ מנצח, אלא כאוס מנצח. וזה עובד ככה, כי מה קורה כשאין אמון בין הצדדים? אין איך להכריע מי ניצח. כי מי אמור להכריע בקצה? מוסדות מסוימים. אמור לעשות הבחירות המקומיות, צריכות להכריע. מי ניצח? הן צריכות לספור. שתי הצדדים צריכים לקבל שהספירה נעשתה נכון. ואז אם יש ערעור, יש ערכאות, שצריך להאמין לערכאות, ובקצה של בית המשפט העליון צריך להאמין לבית המשפט העליון. עכשיו, הסנאריו הזה כבר קרה פעם אחת. נכון. הוא קרה בבחירות של שנת 2000. נכון. ושם, על חודם של, נדמה לי, 600 קולות. לא זכר, אבל בפלורידה. או פחות מ-1,000 קולות בפלורידה, בית המשפט העליון הכריע. שג'ורג' ו. בוש ניצח את אלגור. תראי, ב-2000 היו תוצאות מאוד מאוד קרובות, אבל היה אמון במוסדות ניטרלים, שיכולו בסוף להכריע בקצה מי ניצח ומי לא ניצח. אפשר לומר דבר כזה. איפה שאין אמון, צריך תוצאה מובהקת. איפה שאין תוצאה מובהקת... צריך אמון. צריך אמון. אבל אם במקרה אנחנו מגיעים לקוקטייל שבו מצד אחד אין אמון במוסדות ניטרלים שיכולים לניצח, ומצד שני אין מנצח מובהק, הקוקטייל הזה הוא מתכון למשבר של הדמוקרטיה. בואו, בואו ננסה למפות את המשבר הזה, איך הוא נראה. טוב, קודם כל, כרגע, לפי הסקרים, הם בתיקו סטטיסטי, טראמפ והאריס. זאת אומרת, מאוד יכול להיות שלא יהיה ברור מי המנצח, כמו באלפיים. רק בניגוד לאלפיים, כשמוסדות ניטרלים יצטרכו להחליט, היי, hey, מי המנצח, ושתי הצדדים יצטרכו לקבל את ההכרעה של אחד מהמוסדות הניטרלים, לא בטוח שהסטדים ידעו לקבל אותה. אני חושבת שזה עוד לפני זה. הם לא סומכים עליהם. אני עוד חושבת שזה עוד לפני המוסדות הניטרליים, עוד לפני שזה מגיע להכרעה של בית המשפט העליון. זאת אומרת, אפילו קבלת התוצאה שהיא קרובה מאוד, כן? אפילו ספירת הקולות עצמה, כבר היא מוטלת בספקט. זאת אומרת, יש אנשים בתוך תנועת מג"א שכבר מודיעים שהם לא מקבלים את לא תוצאות הבחירות, בהגדרה. תראה, נכנס תוך מאגה, אני ראיתי רעיון מאוד מעניין עם סטיב בעינינו. שבו בנן אומר, מה צריך להיות, מה צריך להאמין כדי להיות חלק מהתנועה? כאילו, זו שאלה מעניינת. מה עם הי"ג העיקרים של מאגה? י"ג העיקרים של בנן. כן, כאילו, זה כמו הכנסייה הקתולית, יש קרדו, יש איזו אמונה שצריך להאמין בה, אחרת אתה יונת הבליאיבר. אתה לא חלק מהתנועה, אתה לא חלק ממאגה. והוא אמר משהו מעניין, הוא אמר, אם אתה מאמין שהבחירות בשנת 2020 היו תקינות, ואתה לא מאמין שהן נגנבו, אתה לא חלק מהתנועה. זאת אומרת, על פי סטיב בנן, להיות a believer is to be a non-Believer. Mm. להיות מאמין, להיות חלק מתנועת מאגה, צריך להיות אדם שלא מאמין בתוצאות הבחירות של 2020. ביידן לא ניצח, טראמפ כן ניצח, התוצאות זויפו, The elections were rigged. וכששמעתי את בנן אומר את זה, פתאום הבנתי את ההיגיון הפנימי של כל תנועת מאגה. זה לא סתם לא להאמין בתוצאות הבחירות. הרי זו תנועה שכל הרזונדטרי שלה, זה להביע חשדנות רדיקלית כלפי כל המוסדות הניטרליים. כן, אנחנו כבר התחלנו לעסוק בזה במהלך הרגיל של הפרקים, אנחנו בדיוק שם. מה טראמפ הצליח לעשות? מה ביניהם הצליחו לעשות? הם הצליחו לקחת חשדנות ולהפוך אותה לאידיאולוגיה. יש משבר אמון. והם לקחו את משבר האמון ועשו מזה אידיאולוגיה. גם טראמפ עצמו וגם בן, בעני... מה שאמרת עכשיו, אתה מצטט אותו לגבי הבחירות של 2020. נכון. אבל הם כבר על... הצהירו כן. שלגבי הבחירות הקרובות, טראמפ כבר הודיע שהוא לא יקבל את תוצאות הבחירות אם הוא לא מנצח. זו סיטואציה כל כך מוזרה, שמועמד כבר אומר מראש, אני לא מקבל את תוצאות הבחירות אם הן לא יהיו לטובתי. עכשיו, זה לא שהחבר'ה של קמלה הם מאוד מאוד לא חשדנים. תראי, טראמפ שתה על אנשים שלו בוועדות הבחירות המקומיות כבר ארבע שנים. החבר'ה של קמלאי מאוד מאוד, יש כאן משבר אמון, יש כאן חשדנות שעולה על גדותיה. עכשיו שוב פעם, בעולם שבו אין אמון במסעות ניטרליים, כדאי מאוד שיהיה מנצח מובהק. ואם אין מנצח מובהק, כדאי שיהיה אמון במוסדות ניטרלים שיגידו בסוף הקצה מי מנצח. אבל הקוקטייל, אין מנצח מובהק ואין אמון, זה מתכון למשבר חוקתי מטורף שיכול להיות כאן. אנחנו כל כך מקווים שזה לא מה שיקרה. ולמה? כי אם יש תשובה ברורה לשאלה... מה רע לישראל? מה רע לישראל? זאת התשובה הזאת. כאוס. זה רע לישראל. אם אי אפשר לייצר סופיות. למערכה. אם אי אפשר להצביע על מנצח שמקובל על כולם, אם הכוח לא עובר ב-20 לינואר בצורה תקינה ולא אלימה מצד אחד לצד אחר, אמריקה נכנסת לכאוס, לסחרור פנימי, וכשאמריקה משותקת, סליחה, ו... כשאמריקה מתנגשת בתוך עצמה מבפנים, היא משותקת כלפי חוץ. אין בוא, חקיקה, בוא... אין תקציבים, אין חימושים. אם אמריקה מתנגשת מבפנים, היא משותקת כלפי חוץ. ובואו ננסה רגע אבל לשים על השולחן למה זה רע לישראל. כי יש אנשים שאומרים, אוקיי, דווקא זה שהם יתעסקו בעניינים שלהם ובמחלוקות הפנימיות שלהם, לנו זה טוב, הם קצת ישחררו מאיתנו, הם לא ישבו לנו על הזנב, הם לא ישבו לנו על העורק הראשי, יפסיקו להגיד לנו מה לעשות, ייתנו לנו, ישחררו לנו חבל, כמו שאומרים, וסוף סוף, אתה יודע, יש פה אנשים שזאת הפנטזיה של זה היה נכון אם אמריקה הייתה תומכת לנו במטריית הגנה דיפלומטית, בחימושים, בטילים, בתקציב... כאילו, אנחנו... הרי במלחמה הזו למדנו, נחשף אולי אחד מהסקנדלים הגדולים של הביטחון הלאומי של ישראל, שאנחנו תלויים לגמרי, תלויים ברמה של צוללן שאין לו בלון חמצן, והוא תלוי בשביל לנשום בצוללן אחר. ישראל, כל המערכה הזו, המלחמה הזו, כפי שכל המאזינות ומאזינים שלנו כבר יודעים, היא תלויה בשביל להגן על עצמה. בארצות הברית. עכשיו, הבעיה היא שכשכל הקשב של אמריקה, של ארצות הברית, מנותב פנימה תוך ארצות הברית, אין שום קשב החוצה. ובתנאים האלה, כל בעלי הברית של ארצות הברית הם פחות מוגנים. אם את אוקראינה, את לא רוצה שאמריקה תהיה משותקת כלפי חוץ, כי היא מתנגשת בפנים. אם את טיוואן, את לא רוצה שלא יהיה מנצח מובהק בבחירות האלה, שהכאוס מפורר את הסדר. וכמובן, אם את קוראים לך מדינת ישראל, לפני שאת שואלת, מי טוב לך שינצח, את רוצה שבכלל... מישהו ינצח. מישהו ינצח. כן. או, או במילים אחרות, שהדמוקרטיה תנצח. שתהיה הכרעה, ושההכרעה הזאת תתקבל, ושתהיה עבירה מסודרת של כוח, ושהכול ייעשה בצורה מסודרת. בפודקאסט הזה אנחנו, כל מי שאיתנו, יודע שאנחנו חושבים שאחד מהאיומים האסטרטגיים הגדולים למדינת ישראל זה כיתוב. כיתוב בישראל זה מסוכן לישראל. מסתבר שגם כיתוב בארצות הברית זה מסוכן לישראל. לישראל. כן, זה מסוכן גם לארצות הברית, נכון. אבל אנחנו כרגע בפרק שהוא לגמרי, מה שנקרא, רק על עצמי לספר כן. ידעתי, כן, צר עולמי כעולם נמלה. כן. כרגע בפרק הזה, מה שמעניין אותנו זה אנחנו. אז בסדר, אז חשוב לנו שמישהו ינצח. אז בואו נדבר עכשיו, בואו, בואו, ככה זה מביא אותנו לשאלת השאלות. מי צריך שינצח? אנחנו מקליטים את הפרק הזה לפני הבחירות, כמובן. אבל יכול להיות שגם מי שמאזין לנו אחרי הבחירות עדיין לא ידע מי ניצח. לא, בסדר, זה כנראה. אבל אני אומרת, אם אנחנו עכשיו חושבים, הבנו שאנחנו צריכים שמישהו ינצח, אז עכשיו כל אחד מאיתנו צריך ללכת הביתה ולעשות את מה שהוא או היא עושים כשרוצים שמשהו יקרה. לא יודעת, לקוות, להגיד תהילים, לשלוח אנרגיות, לעשות מעשים טובים, אני לא יודעת בדיוק מה, כדי שמישהו מהמועמדים ינצח. אז למי אנחנו... למי אנחנו מקווים? כאילו, למי אנחנו מנתבים את האנרגיות האלה? מי טוב לישראל? מי טוב לישראל? או מי טובה לישראל? תראי, בימים כתיקונם, היה לי תשובה מאוד מאוד גנרית וסאחית לשאלה הזאת. מי שטוב לאמריקה, הוא גם טוב לישראל. אבל אני חושב שזה נכון. מי שטוב לאמריקה, הוא בקצה גם טוב לישראל. אבל התשובה הזו שהיא נכונה בימים כתיקונם, אבל היא לא נכונה בימים שאינם כתיקונם. ואנחנו בימים שאינם כתיקונם. שאינם כתיקונם. בגלל שאנחנו פה באמצע מלחמת הקיום שלנו, והת It's a long game. שבקצה, מי שטוב לאמריקה, בקצה הוא גם טוב לישראל, אבל זה משחק של טווח ארוך. כרגע אנחנו במאני טיים של ההיסטוריה הישראלית. עכשיו אנחנו בהתנגשות עם איראן, עכשיו הכל מאוד שברירי כאן, אז אני חושב שיכול להיות מצב שלראשונה, מי שטוב לישראל או לא בהכרח מי שטוב לאמריקה, ואנחנו כאן מנקודת הבעת מאוד מאוד צרה, מאוד פרובנציאלית, שואלים בצורה ישירה. מי טוב לישראל, וזה בכלל לא בטוח שזו אותה תשובה של מי שטוב לאמריקה. אז בואו נתחיל לקלף את שכבות הבצל שיש סביב השאלה הזאת, כי התשובה היא די מורכבת. היא תשובה מורכבת, ואנחנו מדברים על דמויות, אבל הערך המוסף שאנחנו נביא לכאן, שאנחנו ננסה לנתח את הדמויות... את הרעיונות. דרך הרעיונות שלהפעילות אותן. כן, כן. אז נתחיל נתחיל עם טראמפ. עכשיו תראי, אני חושב שהרבה מאוד ישראלים, ברור להם שטראמפ הוא טוב לישראל והאריס היא רעה לישראל, אני חושב שהסמונה היא הרבה יותר מורכבת מזה. על הנדלן שבין האוזניים של טראמפ מתחרים שתי תנועות אידיאולוגיות שונות. קודם כל השאלה היא מה גודל הנדלן הזה. כן. אבל בנדלן הזה, בנטיות יש כאן שתי תנועות שמתחרות. האחת זה הבדלנים, והשנייה זה האבנגליסטים. על הבדלנים דיברנו כבר, על התפנית של המפלגה הרפובליקנית של אמריקה פרסט. שכבר אנחנו לא רוצים להיות השוטר של העולם, אנחנו רוצים להתכנס פנימה, זה נטייה אחת שלהם. ניגע בהם אחר כך עוד פעם, אבל כבר דיברנו על זה לא מעט. אבל במקביל יש את האבנגליסטים, והתנועה האבנגליסטית היא תנועה ש... קודם כל צריך להגיד שמבחינה מסורתית, האבנגליסטים, הבית הפוליטי שלהם זה המפלגה הרפובליקנית. הם כאילו הקלאסיקה של המפלגה הרפובליקנית. הם מאוד אוהבים את טראמפ. הם מאוד אוהבים את טראמפ בגלל המינויים שלו בבית המשפט העליון, הם מאוד מאוד אוהבים את טראמפ בגלל הקדנציה הראשונה שלו. והאוונגליסטים באופן מסורתי מאוד פרו-ישראלים. והם לא רק מאוד פרו-ישראלים, הם גם מאוד אנטי-איראנים, ואנטי כל הציר ההתנגדות. ושווה לחשוב רגע בקול רם, שווה להגיד משהו על התנועה האידיאולוגית הזאת. קדימה. האוונגליסטים הם איזשהו ענף שהיא תוצאה של הרפורמציה הפרוטוסטנטית. הם סוג, הם ענף בנצרות הפרוטוסטנטית. עכשיו, למה זה מאוד חשוב? כי הנצרות הקתולית סבורה שרק לכנסייה יש מונופול על הפרשנות הנכונה של כתבי הקודש. ולכן אם, אם את מאמינה קתולית, איך את יודעת מה כתוב בכתבי הקודש? פחות או יותר מה שהכומר אומר, מה שהכנסייה אומרת. הרפורמציה הפרוטוסטנית אומרת, כל אחד ניגש לכתבי הקודש לא בתיווך של הכנסייה. כל אחד קורא את כתבי הקודש באופן ישיר. עכשיו, זה אפשר לחלק מהקוראים של כתבי הקודש לקרוא את כתבי הקודש, ואני אומר ספציפית על מה שהם מכנים הברית הישנה, או The Hebrew Bible, מה שאנחנו מכנים. התנ״ך. <תנך> זה התנך. <תנך> <laughs> כן. הם ניגשים לתנ״ך שלנו, וחלקם קוראים אותו באופן מילולי, ליטרלי. בניגוד הכנסייה הקתולית, שכל פעם שכתוב שם, עם ישראל, עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר, אומר הנביא ישעיהו, אז הכנסייה הקתולית פירשה, אה... Uh, זה ורוס ישראל, ישראל האמיתית. Mm -hmm. וזה קריאה אלגורית, ישראל האמיתית, זה הכנסייה. יעני העם היהודי הוא לא עם מיוחד, הוא לא עם נבחר. הבחירה מהרגע שהם הדפו את ישו, כל הסגולה של ישראל עברה דירה. היא עברה לכנסייה, לישראל האמיתית. זאת קריאה קתולית, קלאסית. באים חלק מהפרוטוסטנטים, שקיבלו את האישור לקרוא באופן ישיר את התנ״ך, ואז הם לא קוראים את זה באופן אלגורי. ואז שכתוב ישראל בברית הישנה, הם לא אומרים, זה אלגוריה לכנסייה, זה ישראל. לא, מה הם אומרים? זה ישראל. זה היהודים. כן. זה עם ישראל. הם העם הנבחר של האל. עכשיו, אוקיי, זה, זה מייצר איזושהי מורכבות דיאלקטית, סליחה על המילה, כי אתה צריך להאמין שהיהודים הם העם הנבחר, על אף שהדת שלהם איננה דת האמת. זה איזושהי מורכבות, כי הם עוד לא קיבלו את ישו. זה איזושהי מורכבות, דיאלקט, אבל... הם מצליחים, חלקם לפחות, מצליחים להחזיק במורכבות הזאת. ולהאמין ישראל זה העם הנבחר, ופסוק מאוד מאוד דומיננטי. תראי, יש המון המון גוונים אוונגליסטים, אבל פסוק שתמיד חוזר על עצמו שאתה, אצל אוונגליסטים, זה הפסוק מספר בראשית, שאלוהים אומר לאברהם, ועברך מברכך, ומקלליך האור. יעני, מה זה ועברך מברכך? אז קוראים את זה האוונגליסטים, כל מי שמברך את עם ישראל, מתברך. שאת, מתברך. אם אתה עוזר לעם ישראל, אם אתה תומך לעם ישראל, ואגב, בפרשנות האוונגליסטית, לתנועה הציונית, להקמת מדינת ישראל, לשגשוגה של מדינת ישראל, כל מי שעושה את זה, מתברך. ויש להם איזו קריאה שכשעמים מחלישים את ישראל, אותם עמים נחלשים. וכשהעמים מברכים את ישראל, מחזקים אותה, אותם עמים עצמם, מתחזקים. זאת ממש תופסים את זה, שלהשקיע בישראל זה להשקיע בעצמך. זה הפרוגרמה, כן, זה מדיניות. בקצה כן. שלה, אתה, היא טובה לעצמך. להשקיע בישראל זה להשקיע בעצמם. צריך להגיד משהו על הגודל של תנועה אוונגליסטית בארצות הברית. זאת אומרת, כן. זה מדובר בעשרות מיליונים כן. של אנשים. זאת לא תנועה שולית. כן, אני, המספרים שראי זה איפשהו בין 60 ל-80 מיליון אנשים, זה מטורף. כן, זה מטורף. ואגב, יש חצי מיליארד בכל העולם, באמריקה הלטינית, בברזיל. חלק מהתנועה המאוד פרו-ישראלית שיש בברזיל כלפי ישראל, כפי שבא לידי ביטוי אצל בולסונרו, זה אוונגליסט. בולסונרו עצמו, אם אין לו טועה, כן, הוא אוונגליסט. וזה באמריקה הלטינית ובאפריקה, זו תנועה דתית, פרו-ישראלית, שצומחת בעולם. עכשיו, תמיד מה הקאץ'? זה שהאהדה שנייה בישראל היא לא רק נובעת מהפסוק מספר בראשית, שמי שמברך את ישראל מתברך. זאת אומרת, זה השקעה בישראל, היא השקעה עצמית, היא השקעה בהם. אלא זה גם נובע, או יש בזה לפחות מרכיב, שזה גם מהתפיסה האסכטולוגית שלהם. התפיסה... חזון אחרית הימים. חזון אחרית הימים שלהם. עכשיו, גם כאן, יש משחק טקסטואלי מעניין. כי הטק שהחזון הימים, שהפרשנות שלו מייצרת את הוויז'ן של אחרית הימים של הנצרות האבנגליסטית, זה חזון יוחנן, זה הספר האחרון של הברית החדשה. וזה ספר מאוד מאוד גרפי שמתאר... דיברנו עליו באחד הפרקים של אחת העונות הקודמות. אז האופן שבו אבנגליסטים מפרשים את חזון יוחנן, זה שיהיה איזו מלחמה גדולה בין קרייסט לאנטי קרייסט, בין המשיח לבין האנטי משיח, בין השטן. ובמלחמה הזאת, לפחות איך שרבים מהם מפרשים את זה, אז את השטן הולכים לקבול, והוא יהיה נעול בכלא, ואז ישו ישלוט על העולם לאיזה אלף שנה, ואז ישחררו את השטן מהכלא, ואז תהיה עוד מלחמה, ובמלחמה הזאת כוחות הטוב יביסו סופית את הכוחות השטניים, ואז יהיה ארץ חדשה ושמיים חדשים וירושלים חדשה ושלטון אלוהים לנצח יצחים. במשיכות מכחול גדול, יש הרבה פרטים, יש גוונים שונים של אוונגליסטים, מוסיפים פרטים שונים לדרמה הזאת, אבל זה דרמה שבמרכזה שלטון ישו לאלף שנה. ואת זה לוקחים בעיקר מחזון יוחנן, מהנבואות של הברית החדשה. מה עם הנבואות של הברית הישנה? יחזקאל, ישעיהו, שמנבאים את שיבת עם ישראל לארץ ישראל, הפרחת השממה כאן, מה איתם? אז האוונגליסטים אומרים, כן, הנבואות האלה הן גם אמיתיות. הם פשוט, ואז הם אומרים, יש ציר זמן. התגשמות הנבואות של הברית הישנה, הם תנאי לאקטיביזציה, להפעלת שאר הנבואות כמו של בחזון יוחנן. זאת אומרת, הנבואות החדשות של, של יוחנן, הן לא מבטלות. הן לא בעיות להחליף כן, את הנבואות בדיוק. של הברית הישנה, אלא זה, יש פה קטע כרונולוגי. זאת אומרת, בשביל שהנבואות הסופיות יתקיימו, קודם צריך לעבור דרך הנבואות הפחות או אחרונות. ואם את ג'ון הייגי, אם את אחד מהמטיפים החזקים של האבנגליטים, מסתכלים על הקמת מדינת ישראל, ואומרים, היי, hey, זה התגשמות של הנבואות? של הברית הישנה? איזה כיף. זה מבשר את ההתגשמות של הנבואות של חזון יוחנן? של הברית החדשה? עכשיו, יש כאלה, יש הרבה... עכשיו אתה הגדרת את זה כ בגלל שבסדר, הרי בסוף הדרך, התמיכה הזאת בישראל והשגשוג של ישראל כאבן דרך בדרך ליעד הסופי, רומזת לנו שביעד הסופי אנחנו לא אמורים להיות. כאילו, בסוף בסוף כולם צריכים להתנצר ולקבל את ישו ולשלוט בעולם. אם היהודים לא יתנצרו במסגרת הנבואות האסכטולוגיות של חזון יוחנן, אם היהודים לא יתנצרו, לא נראה לי שיהיה להם כך טוב. כן. אבל זה כאילו בעוד אלף שנה. גיא, זאת אומרת, באה ואומרת, אוקיי, כשישו יחזור, the second coming, כשישו ישוב שנית, ליהודים יהיה מאתגר. כן. אבל עד אז, כדי שישו יחזור, מדינת ישראל צריכה לשגשג. אני חושב שהרבה ישראלים אומרים, סבבה, אם את וכר או כן... ניקח את הסיכון. כן, כן, ניקח את זה. ועכשיו, כל זה יוצר תנועה מאוד מאוד פרו-ישראלית ואנטי-איראנית. עכשיו, למה אתה אומר, שיש פה שאלה של מי משפיע על הנדלן הזה שבין שתי האוזניים של טראמפ. בגלל שחייבים להגיד שיש השפעה מאוד מאוד גדולה של התנועה האוונגליסטית על טראמפ ועל השלטון של טראמפ. בוא נתחיל בזה שהסגן הראשון שלו, נכון? מייק פנס הוא האוונגליסט. האוונגליסט, נכון. ומייק פומפאו. מייק פומפאו הוא נוצרי אוונגליסט, כשמקשיבים לו הוא גם מאוד רציונלי. הוא יודע להפוך אם תרצי את הלהט האוונגליסטי. לתפיסת עולם גיאו-אסטרטגית סדורה, פרו-ישראלית, אנטי-איראנית. וכשאנחנו חושבים, היי, אם התנועה האוונגליסטית היא זאתי שיושבת חזק על הנדל"ן שבין האוזניים של טראמפ. ובקצה אנחנו נקבל את מייק פומפאו כשר הביטחון של אמריקה, מוביל מדיניות מאוד פרו-ישראלית ואנטי-איראנית. אם זה מה שיקרה, אנחנו זכינו בלוטו. אבל... <laughs> אבל יש עוד תנועה שמתחרה על הנדלן שבין האוזניים של טראמפ. דיברנו עליה, זו תנועה בדלנית, וטראמפ בתודעה העצמית שלו הוא בדלן. דיברנו על זה שעבור ה-National Populists, זו תפיסה של אמריקה של מעמד הביניים, התחתון, ה-Blue collar, הצווארון הכחול נגד האליטות. בסיפורים שסטיב בנון מספר, כל המלחמות שאמריקה מעורבת בהן, זה מלחמות שמי שמעוניין בהן זה האליטות, אבל מי שנלחם בהן... זה המעמד העובד הפשוט. ברור, זאת אומרת, צבא הברית, הוא מאוכלס, הוא לא צבא העם. נכון. אין לך את המיתוס של צבא העם עם גיוס חובה וכולי, חוץ מאשר אולי במלחמות בווייטנאם וכאלה. זה, זה צבא מקצועי, שהרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? תמיד, מי שמתגייס לצבא... זה מעמד הביניים, שבשבילו זה עבודה יציבה, עם זכויות סוציאליות. הם אלה שהולכים ומתים במלחמות מעבר לאוקיינוס. המלחמה הכי טרמטית בתודעה של מאגה, בתודעה של הסטיב בננים, זה המלחמה בעיראק. מלחמה מיותרת, שאליטה אמריקאית שיגרה חיילים ממעמד הנמוך לשם, הקרבנו שם את החיילים שלנו, הקרבנו שם את הכסף שלנו, את המשאבים שלנו, ועבור מה? ועבור כלום. ובקצה, בשוליים של המפלגה הרפובליקנית, יש כאלה שמעיזים להגיד, ומי דחף אותנו למלחמה בעיראק? ישראל. ישראל עם הלובי הנאו-שמרני שלה, כל היהודים האלה. ואולי נרחיב על זה גם בפרק כן, הבא. יש כאן גם, גם אולי נגיעות גם אנטישמיות, ואולי מי שמבטא העצורה הכי חזקה את הבדלנות הנוכחית זה טאקר קרלסון. ראיתי שיחה של טאקר קרלסון, שהוא אולי אחד מהדוברים הכי ראותיים, הכי כריזמטיים, הכי הרבה השפעה בתנועת המג"א, טאקר קרלסון. והוא אומר, המלחמה של ישראל באיראן, כדאי מאוד שהוא כמעט אמר את זה ככה. הוא לא אמר את זה ככה אבל הוא כמעט אמר את זה ככה. כדאי מאוד שישראל לא תצליח לערב את אמריקה במלחמה הזאת. זאת לא המלחמה שלנו, המלחמה של ישראל באיראן. זאת mm. לא מלחמה של ישראל, זאת לא מלחמה של איראן. זאת לא מלחמה, של ארה״ב של אמריקה. והאינסטינקט הבדלני, אמריקה פירסט, אנחנו צריכים לצאת מהמזרח התיכון, לא להשקיע כאן את המשאבים שלנו, זה המשאבים של אמריקה, זה הכסף של אמריקה, בטח לא את התחמושת שלנו ולא את החיילים שלנו, אנחנו צריכים לצאת מכאן. עכשיו את ש גם התנועה הזאת, זו התנועה שסוחפת, איך עכשיו, את התנועה הרפובליקנית? טאקר קרלסון, סטיב בנן, הקול שלהם הוא קול שמאוד מאוד נשמע עכשיו במפלגה הרפובליקנית. ואז את שואלת, מבין שתי התנועות האלה, הבדלנים, כי, או האוונגליסטים, מי הולך לכבוש את הנדלן הזה שבין האוזניים של דונלד טראמפ? ואני יודע את התשובה לשאלה הזאת? אפילו לא דונלד טראמפ, אני חושבת. אפילו לא דונלד טראמפ, <laughs> נכון. כן, מוסיפה לזה את ה... את ה ספורדיות שלו. את העובדה שזה מדובר גם בבן אדם לא צפוי, אנחנו, אין לנו איך לדעת האם אנחנו נקבל את התנועה הבדלנית, אם תרצי, טאקר קרלסון, ואז באמצע מלחמת קיום אנחנו נתקלים בהפניית גב קרה של אמריקאים כלפי ישראל, תסתדרו לבד, זה לא המלחמה שלנו, או התנועה האוונגליסטית ובקצה מייק פומפאו. ואז זכינו בלוטו, כמו שאמרנו. כולם אומרים, רגע, טראמפ זה טוב או רע? איזה טראמפ? Hmm. איזה תנועה אידיאולוגית? טראמפ זה שתי תנועות אידיאולוגיות מתחרות על, על אותו נדלן. כן. <laughs> כן. עכשיו זה כמובן, תראי, יש הרבה בדלנים שהם אוונגליסטים, אוונגליסטים שהם בדלנים, אצל הנה. אבל מבחינה אידיאולוגית שזה מגיע לכאן, דרך אגב יש לי ספקולציה, שהבדלנים מבטאים בעיקר את הבדלנות שלהם היום, בקול רם, ביחס לאוקראינה. אפשר לדמיין מצב שבסוף... איזשהו בקצ... דיל, איזשהו דיל. בסוף בקצה טראמפ זורק את אוקראינה <laughs> לבדלנים, ואת ישראל... לאבנגליסטים. כן, ואז באיזשהו <laughs> יקום מקביל, באיזו מפלגת מחשבות באוקראינה שקורית עכשיו, אז הם צריכים להיות מאוד מודאגים מהדיל הזה. מאוד מודאגים מזה, כן. אבל אי אפשר לדעת, פשוט אי אפשר לדעת מה הולך להיות. אתה אומר, אם היא את טראמפ, יש אפסייד מאוד גבוה ויש דאונסייד מאוד מסוכן. <laughs> אוקיי, אז אנחנו רואים שלגבי טראמפ, השאלה האם הוא טוב לישראל, היא... מורכבת. היא מורכבת. אני הייתי מהמר, הייתי אומר, יש יותר סבירות לאפסייד מאשר לדאונסייד, אבל ההימור כאן הוא לשתי הכיוונים, כן. הסיכון כאן הוא לשתי... יש כאן סיכוי ויש כאן סיכון. ואם אנחנו עוברים למפלגה הדמוקרטית, ולמועמדת קמאלה האריס, כן. גם שם, התמונה היא די מורכבת, בגלל שגם פה, כן. אם נגדיר את זה ככה, על הנדלן שבין האוזניים של קמאלה האריס, מתחרות שתי תפיסות עולם, שתי תנועות, שבקצה מגיעות לתוצאות אחרות. כן, או, אנחנו כבר דיברנו על זה הרבה, על ההבדל בין ליברלים לבין פרוגרסיביים. <laughs> נכון. ואלה בדיוק שתי התנועות השונות שמתחרות. <laughs> תראי, אפשר דרך אגב להבחין בין המנבא הכי טוב אם אתה ליברל או פרוגרסיבי, זה הגיל שלך. זה <laughs> <laughs> דבר מדהים. כן. <laughs> לא אזור המגורים שלך, לא רמת ההכנסה שלך, לא רמת ההשכלה שלך. קצת רמת השכלה. לא, בעיקר באיזה, באיזה גיל היית כשהלכת לקולמביה? Hmm. באיזה גיל היית כשהלכת ליאל, לברקלי? כן. כן. זאת אומרת, באיזה גיל רכשת את ההשכלה שלך? כי אם ב... אם אתה בייבי בומר, אתה הלכת לשם כשהדגל הגדול היה חופש הביטוי. כן? ליברליזם. ליברליזם, חופש Adam. הביטוי. כן. ואם אתה 40 שנה אחר כך, הדגל הוא צנזורה. פוליטי קורקטנס הוא ווקנס. עכשיו, במפלגה הדמוקרטית... זה מאוד מאוד מובהק. יש מאבק בין גילאי מאוד מאוד משמעותי. הדור המבוגר יותר, הוא יותר פורי ישראלי כן, המייצג של הדור הזה הוא ביידן. הוא ביידן. עכשיו אפשר, אתה יודע, יש פה ויכוחים בארץ, ביידן, כן מפעיל לחץ, לא מפעיל לחץ, לא משנה, ביידן הגדיר את עצמו כציוני. כציוני. עוד לפני שהתחילה המלחמה לא הזאת. אותם, כשיש בישראל מרמור מביידן, זה שהוא לא עוזר לנו בהתקפה. אנחנו רוצים שיהיה תוקפני כלפי איראן, ו, וכמו שפומפאו עשוי להיות. אבל... אין ספק שבהגנה להגן על ישראל, ביידן הוא אול אין. כן. אז צריך ברגע להגיד שיש פה את הצד הזה, הצד הליברלי, אנחנו כינינו אותו לא פעם הצד הסאחי, כן, של המפלגה הדמוקרטית, שבאופן מסורתי הוא תומך בישראל. כמו שאמרנו, ביידן עצמו הגדיר את עצמו כציוני. כן. וצריך להגיד שקמאלה האריס... היא בת היפוכיו של ביידן. נכון. זאת אומרת, הוא ממש גידל אותה, והיא הייתה סגנית שלו, והיא... זאת אומרת, יש השפעה על קמלה האריס מהצד הזה של המפלגה הדמוקרטית, מהביידניזם. ספק, בדיוק, בדיוק. אין ספק שהאריס היא דור הביניים. היא לא חלק מהדמוקרטים המאוד פרו-ישראלים הציודיים, אלא את הסנטימנט הזה. ומצד שני, היא לא... היא לא ווק בעצמה, אבל אין ספק שיש לה... סימפתיה לווק, היא קשובה לווק, וגם אין ספק שהיא מושפעת גם מהביידניזם, היא מושפעת משתיהם. אני מהמר, אני חושב שזה עובד ככה. היא תהיה קליק אחד מתחת לביידן במידת הפרו-ישראליות שלה. אולי אפילו שתי קליקים מתחת לביידן. אוקיי, okay, אבל מה... אם אנחנו מסתכלים על זה, אפשר להגיד, אלה אוהבים אותנו פחות, אלה אוהבים אותנו יותר, אבל לגבי המלחמה, אם אנחנו עכשיו, שוב, אני אגיד, שר עולמי כעולם נמלה. הכי לגבי תכנס. לגבי המלחמה, מה נפקא מינה בין הליברלים לבין הפרוגרסיביים? בין הביידניזם לבין הווקיזם. לבין הווקיזם. מה, כאילו, איפה זה בא לידי ביטוי? איך זה נראה? אז אולי הכללה מאוד רחבה, ביידן הוא עם ישראל על מלא כשזה מגיע להגנה. להגנה על ישראל, קשה להגזים עד כמה הוא איתנו. מלהעתיק בצרית הגנה גם מדינית שצריך, הוא איתנו על מלא בהגנה. כשזה מגיע להתקפה, אמריקה לא מתקיפה איתנו. יותר מזה, היא גם קצת מנסה להגביל אותנו, לרסן אותנו, לא להתפרע יותר מדי. וזה ביידן. זה ביידן, זה בלינקן, שם הכל, דרך אגב, שישראל לא תתפרע בהתקפה כמו זה, למנוע אסקלציה. אז מצד אחד, לישראל יש את הזכות להגן על עצמה. זה איתנו בהגנה, אבל לרסן אותנו בהתקפה. זה דה-אסקלציה, זה ביידן, אז אולי ככה צריך לתפוס את ביידן. הווק, או בוא נאמר ככה, הכי קיצוניים של הווק, לא רק שהם לא איתנו בהתקפה, הם נגדנו בהגנה. שזה דבר מדהים. כשהקונגרס ניסה להעביר לישראל תקציב בשביל לקנות עוד טילים לכיפת ברזל, אפרת. לא ל-F-35, לא לאמצעי ההתקפה שלנו, אלא לאמצעי ההגנה שלנו לכיפת ברזל, היו חברי קונגרס מטעם woke הגרסה הכי קיצונית של ה-WOKE. הכי קיצונים במפלגה הדמוקרטית. כן, הם הצביעו נגד. תראי, woke הם מסוכנים לישראל. שוב, הגרסה הקיצונית ביותר של ה-WOKE. כן, אבל יש שם את הגנים שיכולים להתפשט על כל ה-WOKE, הם מסוכנים, קשה להגזים עד כמה הם מסוכנים לישראל. אז אולי נעשה היררכיה, אם כביכול פומפאו הוא בעד לתמוך בישראל בהתקפה. וביידן לרסן אותנו בהתקפה, אבל לתמוך בנו בהגנה, הגרסה הכי קיצונית של ה-Woke, אפילו לתמוך להתנגד לישראל גם בהגנה. זה אולי ההיררכיה כשאת שואלת את הנפקא מינה הספציפית, התכלסית, לגבי המלחמה, אולי שם זה נמצא. אוקיי, okay, אז תכלס, בואו ננסה לכנס את כל המחשבות האלה לשורה תחתונה אחת, וננסה לענות על השאלה, מי טוב לישראל. כן. אני רוצה לתת את ההמשגה הבאה, אצל טראמפ יש אפסייד מובהק ודאונסייד מובהק. או שזה... כאילו זה או שזה היה אווינגלית. צלש גלי, או טרש. צלש או טרש. או שזה, או טרש. או שזה פומפאו, ואז זכינו בלוטו, או שזה פרדיגמת בנן, טאקר קרלסון, ואז אנחנו בצרות נוראיות. ואצל הריס אין אפסייד. היא לא תעבור את ביידן בתמיכה, <אח> כאילו זה, נכון. זה, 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 לא, זה לא יגיע לשם. אין אפסייד. אבל אני חושב שמבחינת הס... אני לא בטוח שיש כל כך הרבה דאונסייד. זה יהיה נורא מפתיע אם היא לגמרי תתהפך על ישראל. לכן הייתי אומר, אצל טראמפ... זה השקעה עם סיכון גבוה, אבל גם סיכוי מאוד גבוה. ולדעתי הסיכוי יותר גבוה מהסיכון, זו דעתי האישית. ואצל קמלה אין אפסייד. היא תהיה קליק אחד, שתי קליקים, היא מתחת לביידן, אבל קשה לי להאמין שהיא תתהפך עלינו בהגנה. היא במרחב הביידניזם. במרח... בחלק התחתון של מרחב הביידניזם, הייתי אומר שקמלה זה סיכון מגודר. אז אחרי כל הדבר הזה, ש... השאלה שיצאנו איתה לדרך בתחילת הפרק הזה, <laughs> זה כאילו, אם כל אחד עכשיו רוצה לשבת בבית ולא יודעת מה, לעשות את כל מה שכל אחד מאיתנו עושה, מקווה, מתפלל, אומר תהילים, לא יודעת מה, שולח אנרגיות, <laughs> אנרגיות <laughs> לא כל אחד <laughs> ו כן. והעניינים שלו, ולאיזה מועמד הוא עומד לעשות את זה, אני חושבת שהתשובה עדיין לא ברורה. נכון, ומה שבעיקר נכון. ניסינו לעשות זה לא לתת תשובות, אלא... למפות את השאלה. נכון, או לאפשר לנו, לתת לנו כלים. כדי לחשוב על השאלה הזאת. נכון, וכמובן, מה שלא עשינו כאן, לא שאלנו מה האינטרסים של טראמפ, מה האינטרסים של האריס, אלא רק מה האידיאולוגיות שפועלות עליהם. והם שתיהם נמצאים בעצם בצומת שבין אידיאולוגיות. מה שהופך את השאלה שלנו למאוד מורכבת, ואני עדיין חושב שאיזה טראמפ יש וואחד אפסייד ווואחד דאונסייד, ואצל קמלה... זה סיכון יותר שמרני. זה סיכון יותר שמרני. אולי שמר... זה הדבר הכי נכון. פחות שמרני שיש <laughs> בצד הזה של המפה הפוליטית. נכון. כן, ואוקיי, אז אנחנו מניחים את זה על השולחן היום. כן. יש לנו שבוע לחשוב על הדברים האלה לפני שאנחנו <laughs> לא יוצאים לקלפי ולא משפיעים. <laughs> ולא משפיעים <laughs> מה שקורה. על מה שקורה. אבל בשבוע הבא, נשאל... ביום הבחירות, אנחנו אה, אולי נשאל שאלה נוספת אה, של לא מה טוב לנו, לישראל, אלא מה טוב לאחים והאחיות שלנו אה, שמעבר לים, שכן יוצאים להצביע. וכן משפיעים על הבחירות. כן, לא מטוב למדינת היהודים, אלא מטוב ליהודים. שפירא רוזנברג וזה היה ספיישל בחירות ראשון. השני יעלה בשבוע הבא, ממש ביום הבחירות עצמו, אולי כדי לעזור לנו להעביר את הזמן עד שיגיעו התוצאות. ובינתיים כאן אצלנו הדרמות לא מפסיקות. המציאות משתנה כל יום, אבל דבר אחד לא משתנה. 101 מהאחים והאחיות שלנו עדיין בעזה. אנחנו מסרבים להתרגל למצב הזה וממשיכים להזכיר אותם עד שיחזרו הביתה. החיים לשיקום והמתים לקבורה בקבר ישראל. אנחנו ממשיכים להתפלל לשלומם וביטחונם של חיילי צה״ל בכל מקום שהם, וגם למתן כוחות למשפחות שלהם שמשלמות מחיר כבד מנשוא. בתקווה שכולם, כולל הפצועים והמפונים, יחזרו הביתה בשלום ובבטחה. תודה לניר לייסט ולאור שמיר האורחים, ליה לויט ולשחר מונטלק על ההפקה, ולמתן חיים ולניבה גולדברג מצוות הדיגיטל. אתם מוזמנים ומוזמנות לקבוצת הפייסבוק של מפלגת המחשבות, שם תוכלו להמשיך ולדון ברעיונות ש בתיאור של הפרק הזה תוכלו למצוא לינק שישלח אתכם לשם בקלות. כל העונות הקודמות של מפלגת המחשבות וגם תכנים מעולים נוספים נמצאים באתר בית אביחי ובכל יישומוני ההסכתים.